בזה טוב, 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 טוב. למה רק רבי נחמן אמר שאין תירוצים לשאלה הזאת? למה? מה הסיבה? כי כולם פחדו. כי הרמח"ל, הרמב"ם, לא יודע, רבי משה קורדוברו, כל הרבנים הצדיקים, הארי, כל החכמים, גם אלה שהיו לפניהם, כן, רבי שמעון, משה, כל החכמים האלה, הם פחדו לומר את האמת, כי הם ידעו שאין להם אמונה. למה הם ניסו לתווץ את השאלות האלה בשכל? למה? כי הם ידעו שבאמת אין להם אמונה. כי רבי נחמן אמר, אני אסביר לך ש... שהאמונה היהודית הדתית היא נגד השכל הגמור, שהיא שטות מוחלטת מצד השכל, שהיא הטמטום הכי גדול בעולם מצד השכל, אבל אני אאמין בכל זאת. למרות שהוא בכלל לא האמין, כן, רבי נחמן היה בכלל בשכל אחר. רבי נחמן אמר שאין בכלל שום שאלה, כי יש לו שכל אחר. אבל, הוא, אבל אותם נוכלים, הארי, כל שאר החברים האלה, הם היו נוכלים, למה הם היו נוכלים? כי הם פחדו להגיד את האמת שאין להם אמונה, הם פחדו. ולכן הם ניסו בכל מחיר לתרץ את זה עם השכל. למה הם ניסו כל כך לתרץ את זה עם השכל? הם יכולו להגיד, תקשיב, יש שאלות, ו... ואין לנו תשובה. אין לנו תשובה. לא, מה פתאום אין לנו תשובה? הדת שלנו היא דת מבוססת, יציבה, חכמה, מה זאת אומרת אין לנו תשובה? מה, וכי אנחנו מטומטמים, וכי אנחנו משוגעים, חס וחלילה, חס ושלום, אנחנו חכמים, גדולים, צדיקים, קדושים, עליונים. ולכן הם ניסו לתרץ את זה עם השכל, ורבי נחמן אמר, תדע לך שגם אותם חוכמולוגים שניסו לתרץ את זה עם השכל, מצד אמת התירוצים שלהם אינם כלום, להבין קצת. אם טיפה על לך שכל, היית קולת שמרמים אותך. כל הדת הזאת זה מרמה אחת גדולה, אם טיפה על לך שכל, היית קולת שמרמים אותך, למה מרמים אותך? כי כל הבסיס של היהדות הוא, הוא שקר אחד גדול. כל הרעיון שאלוהים צמצם את ברת העולם זה עצמו שקר. זה שטות מוחלטת. אבל אם רק טיפה על לך שכל, היית מבין את זה. עכשיו מה לעשות שאתה עד כדי כך מטומטם, שגם את הטיפה שכל הזה אין לך. ודע שיש שני מיני אפיקורסות. יש אפיקורסות שבא מחוכמות חיצוניות, ועליו נאמר ודע מה שתשיב לאפיקורס, כי אפיקורסות הזאת יש שאלה תשובה. כי זאת אפיקורסות בא מחוכמות חיצוניות, זה בימים מותרות מבחינת סבירת כלים. כי מחמת ריבויון משתרבו הכלים, שם תבוא הקליפות כידוע. וחוכמות חיצוניות באים משם, היינו משבירת כלים, מותרות פסולת הקדושה, מועצת עדיין, יש מותרות וכו' וכו'. על כן מי שנופל לאפיקורסות הזאת, אף שבוודאי צריך לברוח ולהימלט משם, אף על פי כן, מי שנופל לשם, אפשר למצוא לו הצעה לצאת משם, כי יוכל למצוא שם את השם יתברך אם יבקשו ודרשו הוא שם, כי מאחר שם באים בשבילת כלים, כן, יוכל למצוא שם מלכות ושכל אשר בקושיות, שם במותרות, וכו' וכו'. על כן אפיקורסות יש לה תשובה ועליו נאמר, ודע מה שתשיב לאפיקורס רבי נחמן, עכשיו פה הוא עושה משחק, אומר לך, אתה יודע, יש בעולם שני סוגי אפיקורסות. יש אפיקורסות שאפשר לעזור לבן אדם ולהוציא אותו ממנה, שזה השאלות הרגילות. השאלות הרגילות, כל מיני שאלות, כל מיני קושיות, על תורה, על הדתיים, שאלות, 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 אפשר למצוא לכם תשובות. ורבי נחמן בעצם בא לרמז להם, תקשיבו טוב, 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 טוב. על היהדות שלכם, רבי נחמן בא לרמז, זאת אומרת, תקשיבו טוב, טוב. על היהדות שלכם יש שני סוגי שאלות. יש שאלות שיש להן תשובות, ויש שאלות שאין להן תשובות. עכשיו, כביכול רבי נחמן אמר, תדע לך שיש שני סוגי אפיקורסים, לאחד אפשר לתת תשובות, לאחד לא. אבל בעצם רבי נחמן אמר פה משהו נוסף, אמר, תדע לך שכל האמונה שלך כולה, יש עליה שני סוגי שאלות. יש שאלות שאפשר למצוא להן תשובות, ויש שאלות שאי אפשר למצוא להן תשובות. שגם אם מה שתרצה לתוך למצוא תשובות. ורבי נחמן רצה שהחבורת כסילים הזאת תפעיל את שכלה, מה שהם לא עשו ולא עושים עד עצם היום הזה רצה. שהחבורת כסילים הזאת תפעיל את שכלם והקלטו שכל היהדות שלהם שהם משתחצנים, שזה הכי חכם והכי גאוני והכי גאוני, רבי נחמן אמר, תקלטו, הדת שלכם מבוססת על דברים שהם האבסורדים הכי גדולים שקיימים עלי אדמות. כאילו, הטמטום הכי גדול בעולם זה לומר שאלוהים ברא את העולם. מתוך כל הטמטומים בעולם, אם צריך לדרג אותם, הטמטום הכי גדול בעולם זה לומר שאלוהים ברא את העולם. כי זה הכי נגד השכל, לומר שהוא אין סוף, שצמצם את עצמו ונשאר אין סוף, זה הכי, הכי שיגעון בעולם, הכי משוגע בעולם. זאת אומרת, הרי מה הרבנים אומרים? לא, מה ההסתברות שהעולם נוצר מעצמו? לא הגיוני. אנחנו נביא היגיון הגיוני שאלוהים ברא את העולם. כן, כן. זה הדבר הכי לא הגיוני בעולם שאפשר לומר. כי אם היית מבין מה זה אלוהים, היית מבין שלומר שאלוהים ברא את העולם זה הדבר הכי לא הגיוני בעולם. ומאחר שהם טיפשים, הם לא חוקרים, אז הם
בסדר, אז הם חושבים שהם חכמים גדולים, כי המשוגעים, הבתי משוגעים, בטוחים שהם חכמים גדולים, כן? אבל רבי נחמן אומר, תדע לך שיש פה עוד מן הפיתורסות. והם החוכמות שאינן חוכמות, תכף נסביר פה את העניין. אלה מחמת שהם עמוקים, והם משיגים אותם, ומחמת זה נראים כחוכמות. כמו למשל, שאחד אומר סברה שקר, מחמת של עמדן, על ידי זה אם יש אמר סברה וחוכמה גדולה, אף שבאמת אינו סברה כלל. כן, יש כמה מבוכות אצלם חקירים, שבאמת אינם חוכמה, וקושיות בטלים מעיקרה, אך מחמת שהם בשכל אנושי יש פעם, על ידי זה נדימים לחוכמות וקושיות. ובאמת אי אפשר לשב אלו קושיות, כאלו קושיות של הפיקורסות הזאת. אלו קושיות הפיקורסות הזאת באים מחלל הפנוי, ששם בתוך חלל הפנוי אין אלוקות, ועל כן הקושיות אי אפשר בשום אופן למצוא להם תשובה. רבי נחמן אומר, תדע לך, יש שאלות שאין אפשרות בשום אופן למצוא להם תשובה. כאילו, אני רוצה שם גם השם יתברך, אם כן מהפנוי, על הפיקורסות הזאת נאמר, כל בעיה לא ישובו, כי אין שום תשובה על הפיקורסות הזאת. מאחר שבא מחלל הפנוי שמשם צמצם אלוקותו כביכול. שימו לב. רבי נחמן אומר, כי אין שום תשובה על הפיקורסות הזאת. עכשיו, כביכול רבי נחמן לא ידבר על הפיקורסות, אבל למי רבי נחמן ידבר? על הדת. על האמונה באלוהים, רבי נחמן אומר, תדע לך, יש שאלות קשות על האמונה שלך, שאין שום דרך בעולם למצוא תשובות לשאלות על ידי היינו, אתה מטומטם. רבי נחמן לוקח את הפומפה, הולך לאותו אדם דתי שמתפלל איפה שהוא שם את התפילין על הראש, רבי נחמן לוקח את הפומפה, עושה לו, טק, אתה מטומטם, עם החותמת, מטומטם, ככה הולך ודופק להם על הראש. התפילין שבנם שם על הראש, זה סימן לטמטום. הוא מטומטם. למה מטומטם? כי הוא מאמין בדבר נגד השכל. הוא מטומטם. עכשיו, למה הוא מטומטם יותר גדול? כי אפילו לא מבין שהוא מטומטם. זה הצרה יותר גדולה. כי רבי נחמן, לפחות מבחינה פורמלית, כן, רבי נחמן היה חכם. אבל לפחות מבחינה פורמלית, רבי נחמן לא היה מטומטם. כי הוא הבין בפורמלי. זאת אומרת, רבי נחמן הפורמלי לא היה מטומטם. למה? כי הוא אמר, אני מבין שזה נגד השכל, ובכל זאת אני עושה. אבל הם לא מבינים בכלל שזה נגד השכל, הם משוגעים בלי לדעת שהם משוגעים. ולא רק זה, יותר גרוע, הם גם חושבים שהם חכמים גדולים. עוד יותר, מוסיפים חטא על פשע. אבל עכשיו אנחנו נסביר פה משהו מעניין, כי פה רבי נחמן אמר דבר והיפוכו. מה הוא אמר דבר והיפוכו? מצד אחד הוא אמר שיש פה שאלות קשות שאין להם תשובה וכו' וכו' וכו', אבל מצד שני רבי נחמן אמר, ומחמת זה נראים כחוכמות. רבי נחמן אמר שהקושיות בטלים מעיקרה, על ידי זה נדמים לחוכמות וקושיות. אבל לכאורה, למה רבי נחמן דיבר ככה? רבי נחמן יכול להגיד, זה חוכמות וקושיות, ואין להם תשובה, אבל אנחנו מאמינים נגד השכל. למה רבי נחמן אמר שזה רק נדמה כחוכמות? שיש פה קושיה מאוד רצינית, כאילו, על השכל הקטן שבא מחוכמות חיצוניות, רבי נחמן אומר, הוא לא אומר שזה רק נראה כחוכמות. זאת אומרת, על הלוגיקה הקטנה, הוא אומר, זה חוכמה. אבל הקושיות הכי גדולות, רבי נחמן אומר שהם רק נדמים כחוכמות. מה זאת אומרת? הרי זה הקושיות הכי קשות בעולם, וזה אתה אומר שזה רק נדמה כחוכמות. איך זה יכול להיות? שזה בעצם שאלה, תחליט, האם זה חוכמות, או שזה החוכמות הכי גדולות, שזכות רבי נחמן בסופו של דבר אמר שצריך להאמין, אוקיי? לפחות מבחינה פורמלית. אז מה אכפת לך? אז תגיד, נכון, זה חוכמות מאוד גדולות, יש פה שאלות מאוד גדולות, חוכמות אמיתיות. אבל אנחנו בכל זאת מאמינים. מה הבעיה? למה אתה צריך להגיד שזה רק נדמה כחוכמות, שזה רק לא באמת חוכמות, שקושיות בטלים מעיקרה? איך רבי נחמן יודע שהקושיות בטלים מעיקרה? הרי אמרת שאין לך תשובה, אמרת שאין בזה שכל. אמר, כי רבי נחמן אמר, לא רק שאין לזה תשובה, אלא שהקושיות בטלים מעיקרה, שבכלל אין שאלה. זאת אומרת, יש שכל כל כך גדול שבכלל אין בו שום שאלה. אז רגע, אבל איך אתה יודע? אבל אמרת שאין בזה שכל. כי לומר שאין שום שאלה מעיקרה, זה בעצם לומר שיש שם אימא של שכל. לא רק שיש שם שכל, אלא שיש שם את השכל הגדול ביותר, שבכלל אין שם שום שאלה. יש פה דבר והיפוכו. ומה שרבי נחמן בעצם מרמז פה, זה שקודם כל תבינו את הפרדוקס, ותבינו שאין שום תשובה. ושכחו מהשיגיון של האלוהים ושל בראת העולם, כי לא יכול להיות שהוא בראת העולם. מה? אם הוא אין סוף, איך הוא צמצם את עצמו? איך יכול להיות? כאילו, כרגע הוא אין סוף או לא? אם הוא לא אין סוף, אז הוא לא אלוהים. ואם הוא אין סוף, אז הוא לא בראת העולם. תחליט, או שהוא אין סוף, ואז גם כרגע, ואז הוא לא בראת העולם גם כרגע, או שאולי יש עולם, ולא הוא ברא אותו, כן, אבל לא יכול להיות שיש גם עולם וגם אלוהים. לא יכול להיות שיש גם עולם וגם אלוהים. מי שרוצה הוכחה לכך שאין אלוהים,
כל דבר זה הוכחה שאין אלוהים. עצם זה שקיים משהו, זה הוכחה שאין אלוהים. למה? כי אם קיים משהו שהוא לא אלוהים, זה אומר שיש משהו שהוא לא אלוהים, אז אם יש משהו שהוא לא אלוהים, אז אלוהים הוא לא אינסופי. הוא לא אינסופי בצורה מוחלטת, כי אם אלוהים היה אינסופי בצורה מוחלטת, ממלא את הכל, אז איך יש משהו שהוא לא אלוהים? מכך שיש משהו שהוא לא אלוהים, מכך אפשר להוכיח שאין ישות שהיא אינסופית. מכך שקיים משהו שהוא לא אלוהי, מכך שקיים עולם לדוגמה, מכך שאני מדבר, מכך שאתה עצמך קיים, זה הוכחה שקיימת ישות שהיא לא אינסופית, קיימת ישות מצומצמת, ואם כן אתה יכול להוכיח שאין ישות שהיא רק אינסופית. כי אם קיים שני דברים, אז אין לנו ישות שהיא אינסופית לגמרי, לא יכול להיות, כי עובדה שיש עוד משהו חוץ ממנה. אז קודם כל רבי נחמן אומר, תבינו את הסיפור הזה שכל הקונספט של אלוהים בראת העולם, שיש אלוהים, בכלל זה לא נכון, אין בכלל אלוהים, מה זה אלוהים? אין דבר כזה ישות אינסופית, כי עובדה, שיש ישויות סופיות. אבל רבי נחמן מרמז, כי השאלה, אני אשאל את זה, למה רבי נחמן אמר שצריך להאמין? כאילו מה, נגד השכל, מה העניין? מה, רבי נחמן היה מטומטם, רבי נחמן היה החכם הכי גדול בעולם, מה זאת אומרת? וכבר הסברתי שאמונה אמיתית פירושו השכל שיש מעל השכל, כן, שרבי נחמן תכף אמר שישראל עוברים על הכל עם אמונה, שרבי נחמן מדבר על עם ישראל, הוא בעצם מדבר רק על מי שזכה להיות יהודי. כי רבי נחמן אומר, מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. רק מי שזכה להבין את השכל של החלל הפנוי, רק הוא בכלל נקרא ישראל. אבל בכל מקרה, מה שבעצם רבי נחמן פה מרמז, זה אומר להם, תקשיבו, אנחנו לא חבורת נוכלים כמוכם, כי אתם כל כך נוכלים, שאתם מאמינים במשהו שהוא נגד השכל, ואתם אפילו לא מבינים שהוא נגד השכל, כן? רבי נחמן אומר, תדע לך שבאמת יש פה שכל מאוד גדול, מאוד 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 גדול, שכל כל כך גדול, שאפילו החוכמות הכי גדולות בעולם, זה בכלל רק נראה כחוכמות. הקושייה בכלל בטלה מעיקרה, אלא מה? שאתה מטומטם, אתה לא מבין את זה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך שמצד האמת יש פה שכל, שכל מאוד גדול, מה שנקרא במקומות אחרים, השכל הנקנה. שכל מאוד גדול, שאתה באמצעותו אין בכלל שום שאלה. למה? כי אם בן אדם יבין את השאלה עד הקצה שלה, היש והאין יתחברו אצלו. ואם היש והאין מתחברים, אז אין שום שאלה. מלכתחילה אתה מבין שהשאלה בכלל לא קיימת, כי בכלל יש והאין זה אחד. אבל רבי נחמן פה בעצם רצה לרמוז להם, צאו מהטמטום. קודם כל תחקרו את האמונה שלכם. תנסו להבין ליקוטי מורן חלק א' תורה סמך ד'. קודם כל תבינו את השאלה. אחרי שתבינו את השאלה, תכפרו באלוהים. צאו מהחשיבה של אלוהים בראת העולם. אחר כך תתבוננו, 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 אז תגלו שהכל אחד. ואז תכירו את אלוהים האמיתי, שהוא כמובן לא צריך לעשות מצוות, וכו' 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 וכו'. לכן רבי נחמן רמז, שמצד אחד הוא אומר שצריך להאמין נגד השכל, אבל מצד שני הוא רומז ואומר לך, תקשיב, אבל זה לא באמת שאין שם שכל, כן? אלא זה הטמטום הכי גדול, השאלות האלה בכלל הטמטום הכי גדול בעולם. עכשיו, אם מישהו אומר כזה דבר, למה אתה אומר? למה אתה שצריך אמונה? מה אכפת לך? לא, אנחנו רומז, תדע לך שהדברים האלה, ברור שיש שם שכל, זה בכלל האמת. האמת היא שבכלל יש שום שאלה. אבל אין חכם שיתרץ שם את הקושייה. זאת אומרת, אתה, מה שרבי נחמן אומר, אין שם חכם שיתרץ את הקושייה, הוא בעצם בא לומר, אתה לא מספיק חכם כדי להבין שאין שאלה. זה בעצם משהו בא לומר. ולכן רבי נחמן אומר שתדע לך שמצד האמת בכלל, הדבר הזה הוא בטל מעיקר. כי בוודאי שיש שם שכל, ואם אתה תחקור, אתה תגיע לשכל האמיתי, ואז אתה תבין מה זה אלוהים באמת.